ניהול אבטחת מידע בעידן ההיברידי. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. טוב, קודם כל נדבר על שנת תש"פ, שזה באמת שנת הקורונה, אפשר להגיד, תקופת הקורונה, מעבר עסקים לעולם הדיגיטלי, כל הנושא של האצת הדיגיטציה, שינוי תהליכים עסקיים, חברות עברו יותר לאונליין, כמובן שבתקופה הזאת זו תקופה שמעלה גם את כל נושא של התקפות סייבר למיניהם, הרבה יותר ספאמים, כופרות, דידוס, פישינג, נוזקות למיניהם, במיוחד לאור המצב שהעסקים עברו לעולם דיגיטלי, פתאום התחילו להיות זמינים 7-24, פתאום פחות תלות בקבלת קהל, או שהמצב, תקופת הקורונה, הכריחה אותם לעבוד ללא קבלת קהל, ואז הם החליטו שהם חייבים לעבור לעולם הדיגיטלי. אין ספק שחלק מזה לובה בחיסכון גם, חיסכון בעלויות, מקום וכו'. אבל מרגע שהתשתיות פתוחות 7-24 לטובת כלל הציבור והעסקים, אז גם ההתקפות נהיות הרבה יותר אגרסיביות. העובדים שלנו, כולם בעצם נחשפנו בתקופה הזאת לעבודה מרחוק, מעבר לעבודה מהבית, גם עסקים, כנ"ל עסקים, עסקים התחילו להבין שגם העובדים שלהם צריכים לעבוד מרחוק, וגם הם צריכים לתת שירות מרחוק. אתם יכולים לראות לדוגמה את לייב פרסון, החזירו את כל המשרדים שלהם ברעננה, והחליטו שהעובדים עובדים רק מהבית. זה חריג, קיצוני, אבל יכול להיות שאנחנו נראה עוד ועוד במהלך השנים, וכבר אנחנו רואים ניצנים של הדבר הזה. כמובן, ברגע שאנחנו מדברים על כל הנושא הזה, אז יש את הרחבת שירותי הענן. ואנחנו מדברים על פרויקט נימבוס למגזר הציבורי, שזה עננים פרטיים, כמובן AWS, GCP, אזור, וגם נטסקופ שנתנה שם פתרון ענן מקומי בארץ. כמובן, בסופו של דבר נשאר שאנחנו צריכים גם שרידות, וכולם מבינים שלאור המצב של התקופה הזאת, השרידות, וה-DRP וה-BCP, Business Continuity Plan, ו-Disaster Recovery Plan. נתקע. כל הדברים האלה בעצם מביאים אותנו למצב של, אם אין לנו, אנחנו לא נשרוד. ולכן השרידות וההישרדות מגיעים ביחד בעולם הזה. אז דיברנו על הדברים האלה, עבודה מרחוק, קלאוד ו-On-Prem. זה בעצם עולם ההיברידי. יותר ויותר חברות מבינים שהדאטה סנטרים המקומיים שלהם נקרא לזה, חלקם נשארו בתוך הארגון, חלקם קשה להם לעבור במכה אחת, עוברים לאט לאט, אבל בסופו של דבר הם רוצים להיות בעלי יכולת לעבוד גם on-prem וגם בקלאוד. ומסביב לכל זה, כל הנגזרות האלה, יש את אבטחת המידע. אבטחת המידע בעצם התחילה להיות מאוד מג'ורית, גם לאור ההתקפות וגם לאור המצב, השינוי במשק, שבוא נגיד ככה, מבחינת ההאקרים, הם לא התחשבו בקורונה, נהפוכו, הם ניצלו את זה לטובתם, את המצב הזה, וראינו הרבה יותר התקפות, אני לא אציין פה שמות של חברות כדי לא לפגוע בשמם הטוב, אבל ראינו שאת הנזק התדמיתי שזה עושה. אנחנו נדבר על המתודולוגיה. אז באמת, אחד הדברים שאנחנו מסתכלים על מתודולוגיה, אנחנו מסתכלים על, נתחיל בשלב הראשון, השלב הפשוט, הברור, מיפוי הנכסים, על מה להגן. אנחנו צריכים בעצם כל אחד ממנהלי התשתיות לשבת, להבין קודם כל מה יש לו, מה איתור נכסי הליבה, על מה הוא רוצה להגן. כמובן, באישור הנהלה אני מדבר, יש לזה גיבוי מההנהלה, אחרת אם אין גיבוי מההנהלה, אז קצת קשה בעולם הזה לחתור לאיזושהי תוכנית כזאת או אחרת, אבל בסופו של דבר שמגיעים, מנהלים את המיפוי נכסים, מחליטים על מה להגן,
ומעבר לכך ממשיכים לשלב ב'. שלב ב' זה רמת הגנה הנדרשת. עכשיו, רמת הגנה הנדרשת זה ניהול סיכונים, הרי בסופו של דבר יש את הרמה הכי הכי גבוהה, הכי קיצונית מצד ימין, או הרמה שבכלל נתקלנו בארגונים כאלה ואחרים, שאין להם בכלל הבטחת מידע, ממש ברמה השמאל, אם אנחנו לוקחים את זה על הסקאלה. ולכן פה אני אומר, בסופו של דבר, רמת ההגנה הנדרשת צריכה להיות בניהול סיכונים, כאשר כל מנהל תשתיות יושב יחד עם ההנהלה ומסביר להם את הניהול הסיכונים ומה זה אומר מכל דבר וכל דבר. וברגע שיש את הגדרת פערי ההגנה, שזה שלב שלוש, מצוי מול רצוי. כלומר, מה שאנחנו אומרים, היום יש לנו א', ב', ג', אנחנו היינו רוצים להגיע לרמה גבוהה יותר, או רמה של הבטחת מידע או מעגלי, היום יותר משתמשים במעגלי הבטחת מידע, שזה בעצם הצורת התייחסות להגנה על נכסי הארגון, ומחליטים מפה ללכת לפי תוכנית, בניית תוכנית עבודה, לפי רמת ההבטחה הנדרשת, וכמובן שלב חמישי זה ביצוע ויישום תוכנית ההגנה. בסופו של דבר כמובן אסור לשכוח את שלב 6, שלב 6 יש לזה מנגנון של עשינו את הפרויקט, סיימנו, עשינו וי, גמר, סיימנו, זהו, גמרנו. לא, זה לא ככה. ברגע שהגענו לשלב 6, שלב 6 זה בעצם השלב שעליו זה שמירת התקניות, בקרות שוטפות, זה אומר פאצ'ים, זה אומר אודיטים, זה אומר פנטריישן טסט, זה אומר בקרות, כל הזמן לוודא שאין לנו איזושהי התקפה או מכל מקום שהוא, או לסגור את כל הנושא של החולשות שלנו, שנמצאים בתוך הרשת הפנימית או הרשת הארגונית שעליה אנחנו מגיעים. כמובן שאנחנו מגיעים להתאמת הארכיטקטורה בעניין ההיברידי, אז אנחנו מדברים על מספר דברים. אנחנו מדברים על הרחבת רוחב הפס בהתאם. אנחנו ראינו הרבה ארגונים שעברו לעבוד מרחוק, העובדים שלהם פתאום התחלנו לראות שרוחב הפס אינו מספיק. רוחב הפס מתמלא, נמצא כל הזמן במצב של רוויה. אז התחילו להגדיל את רוחבי הפס. חלק מהארגונים יש להם משרדים אחרים. התחלנו לראות גם שקווי הגיבוי הם לא מספיק. אז גם את זה התחלנו להסתכל ובאמת לחשוב על הארכיטקטורה הזאת, הן מבחינת קווי הגיבוי מספקים שונים. לא רק ספק אחד, לפעמים יכול להיות ברינג מסוים של ספק א', ואם אין לנו ספק ב', יכול להיות שאנחנו נהיה מושבתים באותו מקום, כי לא תכננו את הארכיטקטורה בצורה חכמה מלכתחילה. כמובן, הרחבת תשתיות הגישה מרחוק לכולם זה ברור, הטרמינל סרברים, SSL וכו', יש מלא. לא נגמור עם זה בזה, אבל הכל צריך לבוא על השולחן מבחינת כחלק מהתאמת הארכיטקטורה. יחד עם זאת, אנחנו צריכים תמיד לוודא סיגמנטציה והקשחת הרשת הארגונית. ישנם ארגונים שפחות שמים לזה דגש, הגעתי עד היום אפילו יש ארגונים שעובדים פלט, אין הקשחה, אז זה אחד הדברים שצריך להבין באמת, כי בעידן ההיברידי הארכיטקטורה צריכה להשתנות, צריך להיות יותר עם יד יותר מכוונת הבטחת מידע, כי בסופו של דבר זה נכסי הארגון. כמובן, הרחבת שירותי ה-IPVPN עם דגש על הבטחת מידע ברמה הכי גבוהה, שזה קסבי וססי. אנחנו יודעים בעצם שגם גרטנר ציינה את הטכנולוגיה הזאת כמובילה בשנת 2016, כאשר ארגון מחליט להעביר יישומים ואת הנתונים שלו לענן. ולא משנה כרגע איזה ענן, אבל אלה בעצם הרמות או הטכנולוגיות שמשתמשים בהם. כמובן אנחנו מדברים על עננים מקומיים ועננים פרטיים ומאובטחים ועמידה בכל הרגולציות. יש מספיק רגולציות בכל הנושאים האלה, סליחה, קפץ לי. כל הנושא של גיבויים ושחזורים. יש נטייה לפעמים לא לבדוק את השחזורים, שזה עובד. אנחנו מגבים באיזשהו בעיה, פתאום שנתקלים, באים לשחזר, ואופ, השחזור לא תקין. אז חלק מהנושא הזה באמת זה לעשות
אודיטים או בדיקות פריודיקלי של אחת לשנה, אחת לחצי שנה לבדוק, חוץ מזה שמקבלים במיילים שהכל תקין, הגיבוי עבר תקין, גם לבצע שחזורים ולוודא שהכל עובד תקין, בסופו של דבר השחזור או הגיבוי נקרא לזה, מה שמגבים צריך להיות באמת תואם לנהלי החברה או לנהלי הגיבויים שאנחנו שומרים על האסטים של החברה. ובסופו של דבר אנחנו מדברים על שרידות והמשכיות עסקית, שזה היום דבר שתפס תאוצה, אנחנו רואים את זה יותר ויותר לאור כל המצב בשוק, ולאור התקופה המאתגרת, הדבר הזה באמת הגיע לרמות מאוד גבוהות. אנחנו דיברנו גם על הנושא של נטסקופ, אז באמת הם תומכים בקסבי ובססי, אלה הטכנולוגיות המומלצות על ידי גרטנר ב-2016. כמובן אנחנו גם יכולים לראות שנטסקופ הקימה ענן חוות שרתים פרטית בארץ, רק כדי להסביר, זה נותן מהירות פי 5, ברגע שזה בתוך הארץ, כל המידע עובר דרך שרת חיצוני ועובר את ההצפנה, ומשם מגיע לארגון עצמו, המידע ברגולציה, המידע לא יוצא מגבולות ישראל, וכמובן, כאשר רק צריך להבין שהיום העובדים שלנו בעצם משתמשים עם הפיסי שלהם בבית, ולא תמיד עם הפיסי של הארגון, אתה לא יודע מה יש על הפיסי הזה, ולכן התצורה או הארכיטקטורה הזאת באה באמת לתת את הביטחון הכי טוב לארגון. תודה רבה על ההקשבה, תודה רבה על ההזדמנות. אני כמובן זמין לכל שאלה, ניתן להתקשר אליי או לשלוח לי מייל. רציתי להודות לכולם, תודה רבה. שרון, הייתי רוצה להוסיף כמה דברים פה שאורי דיבר ולחדד איזה 2-3 נקודות ממה שאנחנו ראינו בתקופה האחרונה. קצת מנענו מאורי להיכנס לדוגמאות, אני בכל זאת אקח את זה, אם זה בסדר, לקחת עוד דקה. לך על זה, בוא, אז מה... אז תראו, מה שראינו למעשה, אורי תיאר את המעבר לעבודה אינטנסיבית מהבית. אחד הדברים שאנחנו נתקלים בעבודה מהבית זה שאין לנו יותר שליטה מדויקת, דרך כלל, גם מרבית הארגונים בעבר בעבודה מהבית נתנו את זה לשכבה מסוימת של עובדים. הקורונה פרצה את זה לשכבות נוספות, לא תמיד שכבות שאפשר לסמוך על האנשים, ואחד הדברים שאנחנו זיהינו זה שיש צורך בהבטחת מידע מאוד מאוד חזקה למה שאנשים עושים. אורי הזכיר את הקסבי, הזכיר את נטסקופ, אני לא רוצה להיכנס לטכנולוגיה כזאת או אחרת, אבל אחד הדברים שאנחנו ראינו זה שנושא של DLP לדוגמה, לדעת מה העובד עשה, למנוע אפשרות להעביר קבצים מסוימים מעבר לרשת הארגונית, עוד הרבה פעולות שאנחנו רוצים לייצר כרגולציה ומעקב אפילו, מעקב ידוע, שאנשים יודעים מה מותר ומה אסור, אבל בכל זאת המערכת הטכנולוגית לא מאפשרת לעשות דברים, נתן יתרון מאוד מאוד גדול פה לארגונים. במקומות שבעבר פשוט לא נזקקו להם, כי ישבת בתוך הרשת הארגונית כל הזמן. אם בעבר היינו עובדים הרבה מאוד עם VPN'ים, ראינו גם שינוי בנושא הזה של אפשר באמצעות טכנולוגיות ענניות, בסגנון של נטסקופ, שבעצם כל התעבורה עוברת דרך הענן שלה, כל התעבורה הארגונית, החוצה ופנימה, מאפשרת רגולציה הרבה יותר חזקה מצד הארגון, לגבי האינפורמציה שזורמת החוצה ופנימה מתוך הארגון, וגם מה שקורה לאנשים בבתים. אני חושב שאלה הנקודות המרכזיות שאנחנו ראינו בתקופה הזאת, כנקודות שהשתנו לעומת העבר, האנשים שעבדו מחוץ לארגון היו יחסית מעטים, וגם בשעות מאוד מאוד ידועות, עם דברים מאוד מאוד ידועים. מעבר לכל התופעות הנוספות שגם אורי הזכיר, הנושא הזה שראינו הרבה מאוד תעבורה, נפחי תעבורה שגלדו, וגם שם הרבה פעמים יש ארגונים שהיו, נזקקו גם כן לרשתות נפרדות בבתים של העובדים, כי כשיושב ילד עם הפיסים שלו, וגם הרבה פעמים נוזקות שנכנסות דרך אותם פיסים, עם משחקי מחשב וכל מיני דברים כאלה, אתה לא ראית רוצה שזה יישב על הארגון שלך, ואיכשהו ידביק את המחשב האישי שלך, של העבודה, ויכנס פעימה לתוך הרשת הארגונית. עכשיו, זה הרבה נקודות שאנחנו זורקים פה, שזה נקודות למחשבה,
ואני חייב להגיד שאנחנו בתלדור התמודדנו איתם מול הרבה מאוד לקוחות. גם בתוך תלדור עשינו שינוי משמעותי, תלדור היא חברה עם קרוב ל-2,200 עובדים, בהתחלה חשבנו שמי שיציג היום, ולצערי לא יכל להציג בגלל שהוא נקרא לרשות הסייבר, זה היה המנמר של תלדור, שרציתי שהוא יציג מה אנחנו בתלדור עשינו, בכל זאת 2,200 עובדים עם רשת מאוד מאוד פתוחה, מעובדים שנמצאים באוטסורס אצל הלקוחות ועד כולנו שנמצאים בבתים, אנחנו הכנסנו מערכת שלנו שבעצם עושה את כל הנושא של ה-DLP והמערכות, אנחנו במקרה משתמשים בנטסקופ, שהיום יושבת על כל העובדים ברמת הרגולציה, כחברה ציבורית אנחנו מחויבים להרבה דברים שמערכות רגילות לא נתנו לנו אותם. אז זה דברים ששווה לחשוב ושווה להקשיב, ואנחנו נשמח לעזור איפה שאפשר בנושא.